אחי. תברח, תברח, תברח! יואו! וואו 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 וואו, איזה מזל. איזה גבולי זה, אחי. Hop, hop, hop. יש. עכשיו, רועי הפסיכופת מסמן לו את הקו. הוא רוצה לעלות פה משהו שלא נדע מצרות. איזה גובה. בבקשה. סיבוב חימום. והוא בא לי לראש. אמרתי לך רביעי. פעם אחרונה אני עולה. טוטו! יאו! אוי ואבוי, לא רואים את הסוף. אי מלא, אי מלא.